שוב, שאני מרגישה כבר ששלושה ימים יש איזה ניסיון לייצר רושם שאני עושה ממרידה, עושה חרם, אומרת למישהו עם מי לדבר ועם מי לא. אני לא יכולה לסבול את זה יותר, קסניה, באמת, ושאמרת לי את זה בשיחה, זה שאנחנו באים מעולמות שונים, ושהקרקע שלנו היא קרקע אחרת, ואמרת לי, אני והוא באים מאותו מקום, כאילו אמרתי, אין מצב שזה המשפט שאתה אומר לי. אין מציאות שבה אני רוצה שאני ואתה נעשה את הקשר הזה, את הבונדינג הזה, ואתה בא בסוף ואתה אומר לי, אבל אני והוא באים מאותו מקום. אחי, אני אגיד לך את זה הכי בלנט, הכי כאילו זה, אני מרגישה ממך שאתה פחדן, ככה אני מרגישה, זאת החוויה. ממה אני מפחד? מלהגיד את האמת לשי? לא יודעת, if you can beat them, join them. ואני זקוק לשי חי. רגש חברי, ענק לה. אני לא חושב שאני מסוגל להסתיר אותו יותר. אז תדבר איתו ותהיה חבר שלו. הוא גם אוהב אותך, אני אומרת לך דוקי, הוא אוהב אותך. הוא אוהב אותך. לא משנה מה כולם יגידו, הוא אוהב אותך. דודו, הבן אדם לא סופר אותך, כמה פעמים אני אגיד לך את זה? הוא לא רואה אותך מטר. אתה סך הכל כלי בשבילו. ואתה היית הכלי הכי טוב שלו. אלוהים החליט לעשות סדר, סוף סוף. עוקבים אחרי כל צעד שאני עושה, את מבינה? גם אור, גם במברד. עוקבים אחריי פשוט. אבל אחי, הבן אדם הזה מפריע לך בחיים, מפריע לך באמת שלך, נוגד את האינטרסים החיוביים שלך, כי אתה בן אדם טוב. בז לתרבותך. בז לתרבות שלך, משתיל לכיוון שלך, כי הוא חושב שאתה נהלך והוא מעבר והוא ברמה גבוהה ממך, והדבר היחידי שהיית בשבילו זאת מקפצת קרש למקום הראשון בגמר האח הגדול. ביום שתבין את זה, תאמין לי שיהיה לך שקט יותר. למה? כי הצלחתי, כי הוא הצליח להעביר לי את המסר השטותי הזה, השקרי הזה, כדי להגיע לגמר, ולהשתמש בי גם. אם יש איזה ניסיון לייצר רושם שאני עושה ממרידה, עושה חרם. שדע שישארו לישון. משנים חורפים. אם יש אלוהים בשמיים והוא אוהב אותי, הם יישארו לישון. הרעים יש להם כוח, הוא לא נגמר להם, הם לא מתעייפים. אמא שלך לא לימדה אותך? שהרעים לא מתעייפים? היא ושי אותו דבר, אני כבר אומרת את זה חודש. קדמו, לא היה נעים להגיד את זה בקול רע. משמשים אותנו, שוטר טוב, שוטר רע. קדמו. אני מתה לדעת מה הוא עושה בשבילם. חביתה הוא לא יודע להכין. התפיסה בינם לא יודע להפיל. איך מגדלים ילדים אני לא יודעת. אנשים טובים, אנשים שרוצים אמת, ואנשים שבעד אהבה ובעד כל דבר, בעד אהבה פשוט מאוד. למה עושה לך שטיפת מוח? אתה יודע שלא ישטוף אותך ואותו פה במרצאות של בית העלמין. אוקיי, שרואים טוב, שיש להם טוב בלב, זה השישיית מוח, אחי. הלוואי, תסתכלי מה אני אומר לך. הלוואי והוא יפתח לך. את לא מבינה כמה אני חזק עליו. אני לא רואה אותו מחצי מטר. את חייבת להבין את זה. הלוואי והוא יפתח את הפה. אז הסיפור נגמר. זה הכל. דני! בואו! תאכל עוגה. אני אלך לשירותים. מה זה, ברק? אני אלך לשירותים. מה שאומר אותם, למה אני אומר להם שהם ישנים? הם לבד. הם לבד.